אתם יכולים להשתתף בזה. הכלה היא דגועה והחתן קצת נמוך, אבל מה לא עושים פה כשצריך שיבוך? הכלה היא דגועה והחתן קצת נמוך, אבל מה לא עושים פה כשצריך שיבוך? זה לא בדיחה, חכה, זה אכן היה כך. יש חרוץ בשולחן שבטח המוכרים זה רחוק נדלך, אני אז זה לא תבועה, אבל בוא נשמע סיפור שנתרחש בעיירה. היום היה משמש ולא בא מדי בועה, כבר הגיע לפרצה וחיכה על החופה. אך הבוי זה נורא, זה מכור לה להחליט, כי לכן מה נאמר, יש לבוא לצטרים. היה גם רבי שם, הוא היה צדיק חסיד, קרא למשמש שלו ואת ברה וגיד, קח את הסוף וקמה עגלה, לך לביתו של זה האיש בעיירה. אמור לו שהרבי פה מזמין אותו לכביש, וצא מיד לדרך ומהר מהר חיש. אך מה קרה בדרך? הוי, את הכביש כנראה שמאמץ לדרך את הסוף הכביש. הסוף כבר לא רצה את פרצותיו שזה הכביש, שום דבר כבר לא עזר, אפילו לא בכביש. המשמש לא ידע מה לעשות, נהיה חשוך, אוכל לא הגיע כבר עם פילרות השוש. אך בפתע מרחוב נראה אור של השישי, וכל של צעדים נשמעו שם חרישים, והוא הרים עיניו והודה לשם אישי, תודה לך השם, זו מילה שלך פרטית. הדמות הפכה להיות יותר ברורה, אך צעדים שצרבו לעגלה במהרה, נראה כמו חסיד מהעיירה, כמו חסיד מהעיירה. ששלום יהודי, מה עושה פה מטרה? שאל החסיד, איך הוא חייב שיתנה? נתקעתי כאן בדרך, אני לך משמש, חסוך כבר לא התאהבו, אני חושש. נתקעתי אל הדרך במדעת הרבי חיש, אמר אלה חברות העיירה לבני חיש, רצים אותו אצלנו פה לפיש, פחיש. ומה שמחיש, שאל זה החסיד, כמובן אנחנו משמש, מורת דוד, רצקת להביא. אני האיש, אוי גברדו, אותי מיד ביידיש. בוא נעד תוכי, אדבר עם אשתי, שתכין לנו מיד, איזה שטרודי למיתי. החפים והמשמש של העדרה ערכו, ומיד בני הבית התעצו ומדרו. לא יתקיים לי בבקש, נמומות עלו כמו אש, לא ישן אני יופה, לא יברח אני יפה. זהו יוס אלוי, לא יזרום ירוך אלי גילוי, זהו כמה קצת נמוך, אוי אוי אוי, אין לו שידור. המשמש הרשמה, אנחנו מיד את הרחיות, עכשיו בבית יד, נכה רק כדר שידור. בשביבת שמה הורים, הכל תודה בסרט פעים, ואומר להם לא תיפור. קיבלה את שחינוך, ושחי מי יפיק, רק עובר פה קצת חרים. השבוע המשפחה, סובל את כולם סיפה, פותרת חיים משפחה, חיים עם יש השפחה, סבל בפי בכל פינה, נכון החתונה, ביום שפילו לא תמור כולם, ותגידי לו כבר עכשיו, הכלה היא די גבוהה, החתן קצת נמוך, אבל מה לא עושים פה כשצריך שידור? הכלה היא די גבוהה, והחתן קצת נמוך, אבל מה לא עושים פה כשצריך שידור? אני מתכנת אליי, כשצריך שידור, אבל מה לא עושים פה כשצריך שידור? כן, כשצריך שידור, לא עושים פה, תודה.